זה אצטדיון וסרמיל, האצטדיון המיתולוגי של הפועל באר שבע. זהו המגרש עליו מתאמנים קבוצות הכדורגל של הנוער, של הילדים והנוער. ב-1960 האצטדיון הזה נבנה, אצטדיון הבית של הפועל באר שבע. ב-1989 הוא שופץ ונקרא לזכרו של ארתור וסרמיל, שנרצח במלחמת העולם השנייה בהיותו בן שבע. השיפוץ התבצע בעזרתה של לילי וסרמיל פרידמן, אמו של הילד ארתור, ובתיווכו של הדוקטור פסט, רופא הפועל באר שבע. היה ראוי, לדעתי כמובן, לקרוא את אחד היציעים, יציע האוהדים של הפועל באר שבע, יציע וסרמיל, לזכרו של ארתור וסרמיל, ולקרוא אולי את יציע הכבוד, יציע העיתונאים, יציע הכבוד, על שמה של הגברת לילי וסרמיל פרידמן, פשוט להנציח את זכרם, להנציח את זכרו של ארתור ולהנציח את זכרה של לילי, שתרמה לשיפוץ המועדון של הפועל באר שבע, שהביא כל כך הרבה גאווה לעיר. האוהדים, אוהדי הפועל באר שבע, מבינים, יודעים ש צריך להמשיך להנציח את זכרו של ארתור וסרמיל, ועכשיו גם את זכרה של אמו לילי. ראוי היה שעיריית באר שבע תנציח את זכרם באחד מיציעי האוהדים של הפועל באר שבע באצטדיון טרנר, וגם אולי הצעה יציע הכבוד ויציע העיתונאים. כמו שהאוהדים כותבים כאן, ארתור זה בשבילך.